חברים, אז כמו שהבנתם מהכותרת, אני פה בתוך המשחק קלאש רויאל, יש לי 8,732 גביעים של די סבבה, זה הדק שלי, יש לי כבר את אליט ברבריאנס שהם לבל 15. זה הדק בעיקרון. יאללה חברים, בואו נריץ משחק ונקווה לטוב. וואו. התחיל די מהר. יש לי פה זאפ. והזאפ שלנו מורידים את הגובלינים שלו, כי הגובלין שלו רמה 13. יש לנו את הדארט גובלין הזה. מעולה. יופי, מעולה. האליט ברברס הלכו לבניין, כאילו אחד מהם הלך לבניין ועשה להם, וואלה, הוריד להם באמת המון. הוריד להם 1000 דמג', זה די הרבה. יש לנו את הוולקרי פה. זה הבניין נטפל בה. נתחיל פה עם מתקפה של אוגריידר. הצענו לנו את הפרנו טאוור שלו לרמה 12. זה די בעיה, אבל מה שטוב שהזאפ שלי מוריד לו את הגובלין ברל, שזה משהו שהוא לא אופייני בכלל למישהו בגביעים האלה. אוי ואבוי, פספסנו פה את הדארט גובלין. עכשיו אני אשים פה אליט ברבריאנס ונקווה לטוב. יש לו את הגובלין גנג, לא יודע אם זה, לא, זה לא בסייקל עכשיו, אולי אחרי זה. אני כבר אהיה מוכן עם לוג. כמו שאתם יכולים לראות, אייס גולם עשה שם עבודה יוצאת מן הכלל, ותראו את האליט ברבריאנס שמורידים שם את הטאוור. פתחנו את המשחק הזה באמת בהתקפה ממש אינטנסיבית. ווואלה, אני חושב שאפשר ללכת פה לשילוש. בואו נראה. הגובלינגן, אני לא יודע אם השחקן הזה ויתר, בדרך כלל אנשים שהם רואים שאני פותח בהתקפות מטורפות, הם פשוט עוזבים את המשחק, וזה מה שהבחור שלנו כנראה עשה. אתם רואים? לא, זהו. כמה מכות של המוסקיטיר ווואלה, חיסנו לו את הבניין. זהו. אפילו זאפ. ועכשיו אתה רואה קלט הסקלטונים ואנחנו פותחים משחק עם 3-0, קליל ביותר. חברים, אני חושב שאם היה לי זמן, וואו, 3,000 שקל זה יחסית המון. 3,000 קוינס, לא שכחתי איך קוראים למטבעות של הקלאש רויאל. יש לנו בקוביה, בסרטון, נחמד ביותר. 2 כוכבים, מה? גובלינס אחד. כאילו, מה? כאילו המשחק הזה צוחק עליי, מה זה גובלינס אחד? יש לנו פה עוד קוביה, כי למה לא, מה זה יותר גרוע מהקודם, אבל עדיף בגולד, אוקיי. חברים, יש לי פה 200 ג'יימס, שזה יפה מאוד. בואו נריץ פה עוד משחק, כי למה לא, רגע, יש לי שם משהו בשופ שמחכה לי, שאת זה בחינם, וסבבה לגמרי. נריץ פה עוד משחק, ואנחנו כבר מתקרבים את 9,000 גביעים. אוקיי, הוא התחיל פה עם מיני פקה, אני אשים פה את האייס גולם מאחורי הטאוור, וניקח פה את המוסקיטיר. טוב, יש לו את הארצ'רס שם. טוב, אני באמת לא יודע איך להגיב למתקפה הזאת שלו. וואו, גם ג'יינט הוא דפק לי. זה נראה לא טוב, לא טוב בכלל, הוא גם שם זאפ, אבל יש לי גם את הלוג. וואו, פספסתי את הג'יינט, אבל העיקר שחיסנו את הארצ'רס, ואפילו שמתי את האייס גולם, האייס גולם היה מיותר. אבל יש לנו את האליט ברבריאנס, שהוא יכול לגעת בטאוור לפחות פעם אחת, פעם שנייה גם, וואלה יפה מאוד. עכשיו יש לו את הברברים. עכשיו אני אראה איך אני הולך להגיב אליהם, אני הולך לשים פה את הגובלינגן פה באמצע. נראה לי סבבה לגמרי. אוקיי, הגובלינים שלי עשו שם אחלה עבודה. אני כבר יוצא למתקפה חדשה של אוגריידר. טוב, הוא שם וויץ', אני אתכונן עם זאפ, כי למה לא? על הסקלטונים שלו זאפ יוצא מן הכלל, יש פה גם תספיר גובלינס אחד שעושה שם דמג' יפה מאוד. טוב, הטאוור שלו כבר על 980. וואו, הוא הביא לי פקה שהיא בעצם אבולושן. וואו, זה נראה רע מאוד, זה נראה רע מאוד. סבבה לגמרי. איכשהו יצאנו מזה. באמת בהרבה מזל אפשר להגיד. טוב, הוא שם פה את הארצ'רס לבל 15. אוקיי, המוסקיטיר נותן מכה אחת לארצ'רס, אבל זה לא מעניין. טוב, הוא פתח פה מתקפה של ג'יינט. וואו, את האמת שאין לי איך להגיב. אומר לכם את האמת, שם את הגובלינגן באמצע. ונקווה לטוב. בוא נשים את האייס גולם אפילו. הופה, מעולה, האליט ברבריאנס באו לברברים שלו. שזה טוב מאוד, עכשיו יש לנו גם מתקפה בצד שמאל, עכשיו גם בצד ימין שמתי לו אוגריידר כמובן, הוא לא יודע איך להגיב לזה. והאליט ברבריאנס מורידים לו את הטאוור בקלילות.
טוב. לא טוב בכלל מה שעשיתי פה. אני פשוט לא ידעתי איך להגיב לו. וכתוצאה מזה אני הולך כנראה אולי להפסיד את המשחק הזה. וואו, נראה רע מאוד. עכשיו יש לו גם זאפ. אוקיי. טוב, הוא שם את הזאפ. שם את הזאפ די באיחור. מזל שיש לי את הגובלין גנג. אוקיי, שמעו, אפשר להגיד שיצאנו מזה? אפשר להגיד שיצאנו מזה. וואלה, כן. והנה עוד ניצחון. חברים, אז אנחנו פה בשתי משחקים, האמת זה די קליל. יש לנו כמובן את הקובייה, בואו נראה מה יצא כאן, שום דבר. ויאללה, נריץ פה עוד משחק. חברים, אז הולך טוב, נעשה פה עוד משחק. אנחנו נגיד מישהו בשם שדו 13, אוקיי? נראה מה הוא יעשה. או שאני אפילו אפתח בהתקפה. בוא נראה. טוב, הוא לא מגיב. הוא לא מגיב, יכול להיות שהייתי צריך לנצל את זה ולשים לו משהו, כי לא היה לו אינטרנט. וואו, יש לו את המגה נייט הזה, שהוא הולך לעשות לי באמת צרות. אני הולך לשים פה את הגובלין גנג, וכמובן ישר שם את האייס גולם. אוי ואבוי לנו. לא טוב בכלל, לא טוב בכלל. לא טוב בכלל, אבל בסדר. הוא ייתן מכה אחת. ועוד בקטנה. טוב. האמת שאני לא יודע איך להגיב לזה. אוי ואבוי לנו. אין לי, לא היה לי מה לעשות. בסדר, שמתי אוגרייד הצד שני, שמתי מוסקיטיר פה. לא. לא. המשחק הזה לא הולך טוב. צריך לחשוב טוב מאוד מה לעשות. טוב, מוסקיטיר נותנת שם 3 מכות לבניין, שזה יפה מאוד. ב' שאני אפילו לא שם זאפ עליהם, מקסימום מכה אחת תיתנו לי. בסדר. שם גובלין גנג פה, אפילו לחכות כבר לאוגריידר שלו. בסדר, ספיר גובלין, מה זה הקלף הזה? לא, אין לי מושג מה זה הקלף הזה. אוי ואבוי. תשמעו, אני באמת לא שכחתי מה זה הקלף הזה, אבל בסדר, ניצלנו מזה. וואו, יש לו מגה נייט אבולושן. טוב, אנחנו מדברים פה על שחקן באמת טוב. לצערי הבניין הזה ירד. אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי. תראו כמה נזק הוא מוריד לי, תראו כמה דמג' הוא מוריד לי. תשמעו, יש לו גם טסלה, זה, אני מבחינה התקפית אני די אבוד. לא יודע מה זה הקלף המטומטם הזה גם, שסתם בלבל אותי. אוי ואוי, בסדר. גרוע מאוד מה שהולך, גרוע מאוד. זאפ מהיר. אוקיי, האוגריידר עושה טיפה דמג' אבל זה לא משהו שעוזר לי כרגע, לפחות. אוי ואבוי, אוי ואבוי. טוב, עשינו את המשחק הזה. לא. לפחות שלא תהיה פה השפלה, מה אני אגיד לכם? לפחות השפלה אין פה, עשינו 1-0 קטן, 2 ניצחונות. חברים, אז זה הכל היום, תודה רבה לכל מי שצפה, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ, ואני אראה אתכם בסרטון הבא, אז יאללה ביי.